טוב רבותיי, אנחנו בפרק י' דף ל"ז. בסוף העמוד. ולזאת, מצאתם? ולזאת, המון ציוות מעלה, כיתות כיתות יש. כלומר, יש הרבה משרתים. אחת אומרת קדוש, והם הסרפים, כמו שכתוב בהיכלות, זה מדרש על פי תורת הסוד, דבראשית ופקודי בהיכלה תניינה. וכמו שכתוב בנביא ישעיה, סרפים עומדים ממעלו, וקרא זה אל זה ואמר קדוש. והשנית, לעומתם משבחים ואומרים ברוך, והם האופנים וחיות, כמו שאמרו ריבותינו זיכרונו לברכה מסכת חולין, רש פרק עידן השה, ואייקה ברוך, ברוך אופנים ודאמרלה, ברוך זה האופנים שאומרים אותו. וכמו שסידרו אנשי כנסת הגדולה בקדושת יוצר, שכל כת מקדשת כפי מקורה ושורשה בעולמות. כלומר, יש למעלה משרתים רבים לפני השם, וכל אחד יש לו תפקיד. יש כאלה שמשבחים את השם בקדוש קדוש קדוש, כמו שכתוב בנביא ישעיה פרק ו'. יש כאלה שמשבחים בברוך כבוד השם ממקומו, וכו' וכו', וכל כת יש לה שמות. זה לא סתם מה שאנחנו, ואופנים וחיות הקודש וסרפים, כל זה זה שמות של משרתים לפי תפקידם. יש כאלה שנקראים סרפים, יש כאלה שנקראים אופנים, יש כאלה שנקראים חיות, וכמובן כל שם הוא מרמז על התפקיד. אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל הבירור הזה, למה יש כאלה שנקראים סרפים, למה יש כאלה שנקראים אופנים, יש כאלה שנקראים חיות הקודש, וכל אחד. אבל מה שחשוב זה ההמשך, אבל ישראל קבוצה מטה, אומרים שניהם גם קדוש וגם ברור. כלומר, אצל המלאכים הכוחות העליונים מתחלקים, אבל ישראל יכולים הכל, גם להגיד קדוש וגם להגיד ברוך, להיותם כוללים כל המקורות והשורשים יחד. כלומר, עם ישראל יש לו ערך כולל, ומכיוון שיש לו ערך כולל, הוא יכול להגיד כל מה שהמלאכים אומרים, וזהו גם כן עניין. אולי רמז לדבר הזה גם אנחנו יכולים לראות שאברהם אבינו הוא אחד, אבל אצלו יכולים להיפגש מיכאל, גבריאל ורפאל. אתם מבינים? זאת אומרת, אברהם אבינו הוא אחד, אבל באוהל שלו מתארחים כל סוגי המלאכים, שאגב יש להם תפקידים הפוכים. גבריאל ורפאל יש להם תפקידים הפוכים, אבל הוא יכול לאחד אותם, הוא יכול לחבר את כולם. זה לא סתם שהוא מארח אותם, הוא מחבר אותם. אנחנו יכולים לאסוף את כל הכוחות, זה מה שזה בא להגיד. עם ישראל, לכן הברכה של אבותינו היא בכל, מכל, כל. אצל יעקב אבינו מגיעים לכל. זאת אומרת, כמו שהוא אומר לאסף, יש לי כל. זאת אומרת, כלליות, כלליות, כל הכוחות, לא רק חלק מן הכוחות. עם ישראל בעצם מחובר לכל הכוחות, וזהו גם כן עניין אמירת פרק שירה,
שאמרו זיכרונם לברכה קל עומר פרק שירה בכל יום, שעל ידי אמירת האדם אותו, שהוא כולל כל הכוחות כולם, הוא נותן כוח למלאכים והשרים של כל אלו הבריות שיאמרו אלו השירות, ועל ידי זה הם מושכים חיותם ושיפם להשפיע בכל התחתונים, ואין בזה בליקוטי תורה בטעמי מצוות פרשת ואתחנן. זאת אומרת, פרק שירה, אז אנחנו, מה אנחנו עושים כשאנחנו אומרים פרק שירה? אנחנו מתחילים לעבור על כל הנבראים ומספרים כל נברא ונברא איך הוא שר את שירתו לשם. פרקי שירה? פרקי שירה זה דבר שאומרים שחיבר אותו דוד המלך. היום הוא מאוד מפורסם. מה החתול אומר, מה הקוף אומר, קוראים לזה פרקי שירה. אז אבל מה הוא מסביר פה? אנחנו אומרים כל מה שכולם אומרים. הבנתם? דרך שירה אומרים לך, ציפור ככה, חתול ככה, קוף ככה, פיל ככה, שמש ככה, ירח ככה, נכון? ואנחנו? אנחנו אומרים את הכל. הבנתם? לכן כתוב, כל האומר פרק שירה בכל יום. מה זאת אומרת? אנחנו כל יום יכולים להגיד את כל מה שכל הנבראים אומרים. הם הנבראים כשהם אומרים שירה לשם. מה שאחד אומר, השני לא אומר. מה שהחתול אומר, הפיל לא אומר. מה שהפיל אומר, החתול לא אומר, נכון? בישראל? הכל. הם יכולים להגיד, זה אומר ככה, וזה אומר ככה, וזה אומר ככה, וזה אומר ככה, וזה אומר ככה. איך אתה יכול להגיד מה שכולם אומרים? כי אתה כולל הכל, כי כידוע, ישראל זה אותיות שיר אל. השם ישראל. זה אותיות שיר אל. כלומר, עם ישראל... הוא יכול להגיד לפני השם שיר שכולל הכל. הנבראים הם לא כוללים את הכל. אז כל אחד, דוד המלך מגלה לנו מה הוא אומר, מה העורב אומר. בסדר, מה הוא אומר? הוא אומר דבר אחד, אבל מה אתה אומר? הכל. כל הנשמה תהלל יה. מה שאומרים היוצר ואחר כך אומרים בקדושה, אני הבנתי. ביוצר, כן, ביוצר, מה שאומרים ביוצר, ואחר כך מה שאנחנו אומרים בתפילת העמידה. אני גם בא ליציאה, כן, זה חוזר שלוש פעמים. זה אנחנו במקום, אנחנו בדיוק מה שאמרת, אנחנו בדרגות שונות בתפילה. יש עניין להזכיר את העניין בהתחלה, לעורר אותו, אחר כך לומר אותו, ואחר כך להמשיך אותו. כל דבר זה כולל התעוררות וכולל הופעתו, ואחר כך כולל המשכתו. זה שלושה דברים, יש תמיד שלוש דרגות: לעורר אותו, אחר כך להופיע אותו, ואחר כך להמשיך אותו. כן. ההסדר הזה, זה בא, איך אומרים, במשהו מיוחד, צריך הסבר מיוחד כדי להגיד שהבן אדם הוא כולל את הכל, וזה בא מאליו. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם,
כתוב פה שאדם היה קצר עולם עד קצר עולם, זאת אומרת היה משהו כולל, הוא כולל את כל הבריאה, כל ה... זאת אומרת, והחתולים וכל הזה, הם זה לא מוגבל, אפילו אי אפשר להשגות. הבן אדם יש לו, בדמות השם הוא מוגבל. אני מבין מה שאתה אומר. יש לו, כן. האדם הראשון הוא הבעל הבית של כל החיים, כי הוא קרא להם את השמות. אז בזכותו אנחנו יכולים. כן. אתה שואל בקיצור מה החידוש? החידוש הוא בדבר הבא. הסרפים כל יום אומרים קדוש, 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 כן או לא? כן. והאדם? אני לא שאלתי את זה. אני שאלתי, האם אדם כל יום אומר קדוש, קדוש, קדוש? כן, לא נכון. לא נכון, יש מישהו שלא מתפלל. יפה. אצל הנבראים, הדבר הזה הוא מהותם. הוא מהותם. אצל האדם, הדבר הזה הוא ביכולת שלו, אבל גם בבחירה שלו. יכול להיות, לכן כתוב, כל האומר פרק שירה בכל יום. אם אתה אומר, אם אתה בא לשבח ולהלל ולשיר לשם, הלוואי, הלוואי ותעשה את זה. ואם לא תעשה את זה, אז אם לא תעשה את זה, אז לא עשית את זה. אז הנבראים, החתול, זה מה שאומרים, שאם אדם מתגאה, מה אומרים לאדם? אתה מתגאה? היתוש, היתוש, אתה רואה את היתוש הזה? הוא נברא לפניך. מה זה המדרש הזה? ככה כתוב. שאם אדם מתגאה, אומרים לו, תגיד לי, מה אתה מתגאה? היתוש היה לפניך. אז מה? אז בגלל שהיתוש נברא לפני האדם, אז האדם לא יתגאה? למה באמת? פתאום זה מעניין, לא חשבתי על זה. חשבנו לפני, בסדר, גם זה הגיע הזמן שתשאל. עכשיו הוא לא מתגאה, נכון? כן, מה קרה? מה קרה? זה מה שאומרים לאדם. מה זה אדם שמתגאה? אדם שמתגאה זה אדם שלא מכיר בבורא. אני במקום קדוש, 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 אני. אם אתה מתגאה, אומרים לו, יא חביבי, אתה לא אומר מה שיתוש אומר. היתוש ממלא את תפקידו, יש לו תפקיד בעולם. לא נעים. זה תפקיד לא נעים. והוא עושה אותו. הוא ממלא אותו. זה התפקיד שהוא ממלא, זה השירה שלו. זאת השירה שלו. מה זה שירה של נברא? שהוא ממלא את תפקידו. עכשיו אדוני, הוא ממלא את תפקידו. אתה מכיר בבורא? אתה פועל לפי רצון הבורא? אתה אמרת פעם תודה למי שברא אותך? אז היתוש עושה את זה ואתה לא. אם אתה מתגאה, אם אתה לא מתגאה, אין מה להשוות בכלל. אז איך אתה משווה בין היתוש לבין האדם? זה מה שאתה שאלת. זה ההבדל הגדול. כל האומר פרק שירה בכל יום. אם אתה אומר, אם לקחת את הזמן להתפלל אל השם, להכיר את השם, לדעת את דרכי השם, אשריך. אבל אם לא לקחת את הזמן הזה, אין לי זמן. מה זה, אין לך זמן? אין לך זמן? יתוש הוא יותר טוב ממך. כי את זמן, את זמנו, למה הוא מקדיש? לעשות את רצון בורו. ואתה, אין לי זמן. אוקיי. אז היתוש, הוא קדם אותך. הוא קדם אותך לא בזמן. בזה שהוא ממלא את תפקידו. ואתה, איפה אתה? גם אבן וגם צלח. נכון. בדיוק. לכן בפרקי שירה, שלום זה כולל את כל הנבראים, כל הנבראים, עשר
כותב מה יסב השדה, תסתכל בפרקי שירה, תראה שמה שעוברים על כל הנבראים, בין למעלה, בין למטה, בין... כולם, כולם ממלאים את תפקידם. הרב, התפקיד הזה של השירה של ישראל, גם כולל כל בני אדם, רק עם ישראל. לא, שיר אל, ישראל שיר אל. אז מה התפקיד של בן אדם, בן החיות, בן האדם ישראל בדבר הזה? מה, בן? אנוש, אנשים בעולם. אה, לא ישראל. כן. איך, גם להם יש תפקיד. הם יכולים... אבל הם אין להם תפקיד כולל, זה ההבדל. רק לישראל יש את התפקיד הכולל. בן אדם שחושב, מרגיש, לא יכול להגיד, וואו, אני מבין שהקדוש ברוך הוא הכל. יכול להיות. כיחיד כן. כיחיד כן, לא. כי כשאתה אומר כמו יהודי, אני אמרתי לא כמו יהודי, כמו ישראל. למשל קדושה, אנחנו אומרים את זה ככלל, כציבור. אדם יחיד לא אומר קדושה. צריך מדרגה מאוד גדולה כדי להגיד קדושה. לכן אגב, כששומע קדושה, כולם צריכים לשתוק. למה? גם אם אתה באמצע 18 אתה שותק. למה? כי כולם צריך להצטרף. אוי ובוי אם אדם לא מצטרף. או באמירה או בשתיקה, והוא שומע כעונה. כי זה דבר כללי. ישראל יכול לעשות את זה בכלל. עכשיו, אתה צודק. יכול להיות שגוי, והיו גויים. ועד היום יש גויים. שהם מכירים בדבר הזה, הם מבינים את זה, אומרים, אתה לא רואה מה שקורה, אתה לא מבין שיש פה, יש פה בריאה ויש פה בורא, אתה לא רואה, זה ברור, זה דבר מוכח. הרב, לגבי בנפש של בן אדם, שאנחנו מדברים עליו, השאלה שלי, למה חתול מפחד מבן אדם, ואריה לא? אריה לא מפחד מבן אדם? לא. מי אמר לך? רוב האנשים מפחדים מאריה. זה הבעיה של בני אדם, זה לא בעיה של אריה. זה אומר שאריה באמת... הבעיה היא ש... זה חזק מבן אדם? אריה לא תוקף בן אדם. אריה לא תוקף בן אדם. מה? אם הוא רעב מאוד. או אם הוא רעב, או שהוא מרגיש סכנה. אם אריה לא ירגיש סכנה מצד האדם, הוא לא יתקוף אותו. אם אריה תוקף בן אדם, אז זה... יש לא מזמן הזכרתי את זה, אחד מהתלמידים של הרב עובדיה יוסף, כשהיה צריך לדבר על עניין של היתר השמיטה, היתר מכירה, שכידוע הרב עובדיה יוסף תמך בזה מאוד, ביתר המכירה. היום לא כל כך אומרים את זה, אבל הרב עובדיה יוסף, אז הוא מספר אותו תלמיד שכשפעם שאלו את הרב עובדיה יוסף על היתר המכירה, הוא אומר, מה אתם יודעים מי בכלל היה בין, מי היו הרבנים שיזמו את היתר המכירה? אז הוא היה מצטט, הוא אומר, אחד מגדולי הרבנים שיסדו את היתר המכירה קוראים לו הרב פנג'ל. הוא היה גאון, הרב פנג'ל, וכדי להוכיח שהוא היה גאון, אז הוא מספר עליו סיפור, כמו שעוד יוסף היה אוהב לזצל, הוא היה אוהב לספר סיפורים. הוא אומר, בוא אני אגיד לכם מי היה ונג'ל, אתה רוצה להתווכח איתו? אז הוא אומר, פעם אחת הרב ונג'ל הגיע לטוניס, הוא היה בטוניס, היו הולכים לכל מיני מקומות כדי גם לסוף, הוא הגיע לטוניס, אז הוא מספר שהוא הגיע לשם, ויום אחד כל העיר בבעלה. מה קרה? האריה ברח מגן החיות. היה גן החיות בתוניס, האריה ברח משם. וכולם סגורים בתוך הבתים, מתים מפחד, מה יהיה? מי האריה יטרוף? אז הוא, הרב אנג'ל, ראה כולם בבעלה, הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, הרב, אתה יודע מה קרה? האריה ברח מגן החיות, הוא בטח יסתובב עכשיו ברחובות. אמר, כן, באמת. טוב, חכו בו. הוא חוזר אחרי כמה דקות, הוא אומר, האריה בתוך גן החיות. אמרו לו, אריה בתוך גן החיות? איך? אמרתי לו, לא זור. אמרתי לו, מה אתה מסתובב פה? תחזור. ואז כולם הסתכלו עליו. אז הוא היה עובד יוסף, מביא את זה כראיה על גדלותו של הרב פנג'ל. של הרב פנג'ל, הוא
היה לוקח אריה, אומר לו, יאללה, חביבי, מה אתה עושה פה? תחזור למקום שלך, יש לך בית, תגור בבית שלך. באופן עקרוני, הוא לא אמור לתקוף בן אדם, אבל אם הוא מרגיש מאוים, מה היו עושים, אגב, מה הסיפור עם דניאל? לא נותנים להם לאכול. אם אתה לא נותן לאכול לאריה במשך 3 ימים, אתה רוצה שהוא ימות מרעב? אז הוא רואה אדם, תורף אותו. למה? כי הוא רוצה לאכול, לא בגלל שהוא לא מפחד ממנו. אבל עקרונית זה לא אמור להיות. בקיצור, זה צריך להבין, לסיכום, שמה שהנפש החיים רוצה להסביר, שאדם הוא ערך כולל לעומת הכוחות האחרים. פרק י"ב. ומה שהנרן של האדם אין ביכולתם לקשב העולמות עד רידתם למטה בגוף האדם כנ"ל, כי לתקן עולם העשייה הוצרכו בהכרח להתלבש בגוף בעולם המעשה. וכן מצינו כמה מקראות המדברים באלו 3 בחינות הנ"ל. עכשיו מה הוא אומר? אומר, אם האדם הוא כזה גדול, כן? איך האדם כזה גדול שיש לו הראשי תיבות זה נפש, רוח ונשמה, שבאדם יש נפש, רוח ונשמה, ומה שהנפש, רוח ונשמה של האדם אין ביכולתם לקשר העולמות עד רידתם למטה בגוף האדם. כלומר, הם למה צריכים לחכות שהאדם ייוולד, יחיה, יהיה בעולם הזה, ואז אומרים, וואי, תראה כמה אדם הוא גדול, הוא יכול לקשר את כל העולמות. למה צריך לחכות למצב הזה? אם האדם הוא כל כך גדול, הוא גדול עוד לפני שהוא נכנס לתוך הגוף. לאדם יש נשמה לפני שהנשמה ירדה לתוך הגוף. זה ברור. אז הוא שואל, כי לתקן עולם העשייה וצריכו בהכרח להתלבש בגוף בעולם המעשה. נכון, ברור שעיקר חשיבותו של האדם זה מצד נפש, רוח ונשמה שבו, ברור. וזה שהם יכולים לקשר את כל העולמות ולחבר את הכל, ברור. אז למה הקדוש ברוך הוא נותן להם לעשות את זה רק כדי כשהאדם נולד, וכל המדרגות העליונות העצומות האלה שיש באדם יורדות לתוך הגוף? לא בגללן, בגלל הגוף. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא רוצה לחבר את כל העולמות, כולל העולם הזה. הוא רוצה לחבר גם את העולם הזה, העולם של המעשה, עולם העשייה אשר ברא אלוהים לעשות. אז מה הוא אומר? אל תמלאו עדיין את התפקיד הזה, לחבר את הכל עד שאתם תרדו למטה בגוף. כשתרדו למטה בגוף תתחילו לעבוד, זה מה שאמרנו קודם, כדי שגם הגוף יהיה שייך. זה העניין שלנו, חברים. אבל הגוף מתנגד. יפה, הגוף מתנגד, מסכן. למה? כי הוא לא מהמהות של הנפש, של הרוח ושל הנשמה. אז הוא לא מהמהות, למשל הוא כבד והם עפים, זה שני דברים שונים. הגוף רוצה לרדת למטה, מן האפר באתה אל האפר תשוב, אבל הנשמה, מה היא רוצה? לעלות למעלה. מה עושים? כדי לרמוז על נשמה, מה עושים? מדליקים נר. ככה עושים, לא? לא מדליקים נר? כן. לא, אתם מסתכלים עליי קצת מופתעים. כדי לרמוז על נשמה, מה עושים? מדליקים נר, נכון? כן. כי נר השם נשמת אדם. למה על נר? זה עולה. כי זה עולה. כדי שאתה רוצה לרמוז על הנשמה, אתה חייב לעשות דבר שעולה. אז אתה מדליק נר, כי האש תמיד עולה, זה העניין של הנשמה. אז יש לך ככה מתח, הנשמה רוצה לעלות, הגוף רוצה לרדת, בסדר? למה? מה הקדוש ברוך הוא אומר? במקום להיות במלחמה, את הנשמה
תקחי את הגוף ותעלי איתה, אבל אני לא יכול לעלות מהר, נכון? אתה לא עולה מהר בגלל שהגוף הוא כבד, אבל את יכולה לעלות אותו. זה העניין, זה העניין, זאת העבודה. אנחנו לא באנו לעולם כדי להשאיר את הגוף למטה, אלא כדי להעלות אותו, כדי למשוך אותו כלפי מעלה. ולכן האדם קיים מישראל, קיבל לקיים מצוות כדי להעלות. כי מי עושה את המצוות? הגוף. זה בכוונה. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו הטיפשים האלה, הנוצרים, הם אמרו צריך לבטל את המצוות. למה? כי מצוות זה עבודת השם, עושים רק את זה עם הרוח. הרוח אפה. ולכן צריך לבטל את המצוות. אבל האמת היא שזה בדיוק לא התפקיד של האדם. התפקיד של האדם זה לא לעוף. התפקיד של האדם זה לקחת את הגוף ולהעלות אותו ולהתחיל לרומם אותו. ולנשמה יש את הכוח הזה. לכן הקדוש ברוך הוא, מתי הוא נותן להם לקשר את כל העולמות? כשיורדים למטה ומגיעים עד עפר, תתחיל להעלות, ואז אתה מחבר את כל העולמות. ואז אתה יודע מה עושה האדם כשהוא מצליח לרומם את העולם הזה? הוא בעצם מכריז שהכל קדוש, שהכל אחד, הכל קדוש. אם לא הייתה העבודה הזאת, אז עולם החומר היה נראה נבדל מהעולם האלוקי. זה חילול השם. אם מישהו רוצה לדעת מה זה חילול השם, זה חילול השם. חילול השם זה כשאתה בעצם מנתק בין עולם לעולמות. כי העולם החומרי כאילו לא שייך לשם. אז מי שולט שמה? מי בעל הבית? מי שמה אדון? מי שמה? יש מישהו אחר? חס ושלום. כל התפקיד של אדם זה קידוש השם. מה זאת אומרת? שגם העולם החומרי, גם עולם המעשה, גם עולם שבו אנחנו חיים, פועלים, הכל שייך לריבונו של עולם. מי יכול לעשות את זה? האדם. אשר בר האלוהים לעשות. עושים את זה דרך הברכות. עושים את זה דרך כל עבודה שלנו. ברכות, מצוות, השתדלות, מסירות נפש, כל מה שאתה עושה. אוי ובוי אם אדם נותן לגוף שלו לפעול כאילו שהוא רק גוף. אוי ובוי. כן, רק משה. אז תדעת על המילה אדם. כן. העיקר של האדם זה סך הכל הנשמה שיש בתוכו. כן. לא את כל הרוח סך הכל. כן. הוא מפעיל את הגוף. כן. אבל הוא לא נקרא לשם נשמה או איזה משהו שהוא נצחי, אלא על עניין אדם שבא מן האדמה. זה גם כאילו קצת מתה, כאילו יש כוח גדול שנותנים לעניין של על החלק החומרי כשקוראים את האדם במילה אדם. כן. אני לא זוכר אם היית פה כשאנחנו דיברנו על הבעיה הזאת. אני חושב שזה היה פה, לא? זה בשבת. זהו, לא היית פה, זה היה בשבת. הבאנו את שפת אמת, יש לי עד, הוא גם מזכיר לי. הבאנו שפת אמת, ששפת אמת אומר חידוש עצום. הוא אומר, זה לא נכון שאדם זה בא מן המילה אדמה. אדמה זה בלשון נקבה, אדם זה בלשון זכר. ואם היה, אם זה היה נכון, לא היה צריך להיות אדם, היה צריך להיות אדמי. אדמי זה מי שיש לו תכונה של אדמה. אז מה הוא אומר? זה הפוך. האדמה נקראת על שם האדם. האדמה
לקחת אדם, הוספת את הנשון נקבה, אז מאדם הגעת לאדמה. זאת אומרת, באופן אמיתי, האדמה היא הנגזרת מן האדם. היא מחכה למשהו מן האדם. היא נקראת על שמו. תעשה אותי, כאילו האדמה אומרת לאדם, תעשה אותי דבר חי. ההוכחה, אם האדם, מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא שם את האדם בעולם לעבוד את האדמה. אם האדם לא יעבוד את האדמה, האדמה לא נותנת כלום. כלום. לפני אדם לא היה אדמה. זאת אומרת שלפני אדם האדמה היא עפר. היא לא נקראת אדמה, היא עפר. האדם יכול להפוך את האדמה להיות דבר חי, להיות דבר פורח, להיות דבר צומח. זה העבודה של האדם. האדם יכול להשאיר את האדמה עפר, מן העפר באתה אל העפר תשוב, תשאר ככה, גם אתה תהיה עפר בסוף. אבל לאדם יש את הכוח לקחת את האדמה ולשכלל אותה. פתאום חיים מתוך האדמה, מתוך האדמה חיים. מתוך האדמה חיים. זה התפקיד. לכן מצד האמת האדם, חכמים דרשו, למה קוראים לו אדם מלשון דם? אדם, אבל הכל מתחיל מאלף. אלף דם. האלף זה הצד האלוקי שיש באדם. זה דבר אלוקי שנאחז בדם, כי האדם הוא הנפש. כלומר, את החיות הזאת האלוקית האדם מרגיש בתוך הדם שלו. לכן חס ושלום, אם אדם מאבד הרבה דם, מת. למה? סתם מים, נכון? לא, שם זורמים החיים האלוקיים. לכן האדם נקרא על שם אדם, לא על שם האדמה. א' דם, זה אדם. א' דם, הדבר האלוקי שנקרא א'. א' תמיד מרמז על הקדוש ברוך הוא. לכן התורה מתחילה בבית, כי העולם הוא בית, הוא לא א'. א' זה והוא היה והוא הווה והוא יהיה. זה מה שקדם לבית של בריאת העולם. לפני, העולם לא מתחיל באלף, הוא מתחיל בבית. הפילוסופים רצו להגיד שהעולם מתחיל מאלף. לא נכון, העולם מתחיל מבית, בראשית. איפה אלף? איפה האות אלף? האות אלף היא קדמה, היא קדמה, היא ריבונו של עולם שקדם לעולם. אז באדם יש את הדבר הזה, יש את האלף שמתחבר לדבר שנקרא דם. וכל זה אומר לנו נפש החיים במטרה לחבר את כל העולמות, מהאלף עד לדרך שהוא הכי מעשי, הכי לכאורה, הכי טבעי. ואתה מחיה את זה. לפני שנבלע העולם, אדם בעולם הגשמי, איך היה אחתות למעלה? גם האדם היה עושה אותו דבר, הוא היה אחראי שייחד את כל הכוחות הצרפים ומלאכים? אנחנו לא יודעים. לא חוקרים לפני מה שהיה לפני בריאת העולם. השורש של האדם היה שם. לא, השורש היה שם, נכון, אתה צודק. ואתה שואל אותי איך זה עבד לפני בריאת העולם, אני לא יודע להגיד לך. אני רק, זה לא כלול בתפקיד האדם. נגיד, מה היה? היה, מה שהיה היה. אבל פה הקידוש השם מתחיל להופיע כשבתוך, במציאות הקיימת, האדם הוא יכול לחבר את כל העולמות מעולם המעשה עד לעולם הנשמה. הוא יכול לחבר. תראה מה זה מה שכתוב, שאדם הראשון הוא היה מהארץ עד לשמיים, עד לרקיע. לזה מתכוונים, לא שהוא היה, אתה צריך לספור עכשיו מיליון מטר. זה לא הנושא. הכוונה היא שהוא יכול היה לחבר את כל העולמות. הוא היה יכול לחבר מעולם המעשה עד לעולם הכי עליון. וזה התפקיד שהוא קיבל.
אם האדם בכל מה שהוא עושה וכל מה שפועל וכל מה שמשתדל הוא לא מחבר את עולם המעשה לעולם עליון, הוא לא עשה כלום. למה? כי מה שהיה הוא מה שיהיה, ואין חדש תחת השמש. כלומר, לא חידשת כלום. אדם בונה בית, בסדר? מה קורה עם הבית אחרי 1,000 שנים? לא עשית כלום. מה עשית? לא עשית כלום. מה, לקחת אבנים, שמת אבן על אבן? אז נפלה אבן מאבן. לא עשית כלום. סוף דבר, הכל נשמע, האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. בתחילת קהלת אומר שלמה המלך, עזוב, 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 הכל הבל, הבלים, הכל הבל, הבל, הבלים, הכל הבל. אוקיי, שום דבר לא שווה כלום, בסדר? מה אתה אומר בסוף קהלת? סוף דבר, תקשיב טוב, הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. מה הפירוש? זה התפקיד. אל תשאיר לי את העולם כמו שראי הגעת אליו. הגעת לעולם, כן, מה מצאת? מצאתי אבנים ומצאתי עצים. יופי. ואיך יצאת מן העולם? עם אבנים ועצים. תודה רבה, חבל שבאת. חבל שבאת. בשביל מה באת? אני רוצה שכשאתה תצא מן העולם יוכלו להגיד עליך, הבן אדם הזה שאתם רואים כאן חי 120 שנה, עכשיו נשמתו חוזרת לגן עדן, ובואו אנחנו נספר לכם מה היה איתו. סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. זה מה שאדם צריך לשמוע ביום האחרון שלו פה בכדור הארץ, שיאמרו לו עליו את הדבר הזה. כל היתר, עזוב, בני הבניינים, אז מה? נבטא בניינים, בסדר? מה חידשת? חידשת משהו? שבת שלום. גם מוביל.